היושב-ראש, כנסת נכבדה, ממשלה שקמה מתוך שנאה עיוורת, מתוך מחלוקת רעה שאינה לשם שמיים, על ג'ובים ועל שר המים, אין סופה להתקיים. בדיוק כמו מחלוקת קורח ועדתו. הממשלה המקוללת הזו לא השלימה את שנתה. קמה בפרשת קורח בדלת בתמוז, ונופלת היום בפרשת קורח בכף ג' בסיוון. אתם יודעים מה מיוחד בתאריך הזה, כף ג' בסיוון? זה תאריך סגולי שמסמל, נכון, הרב מקלב, תאריך סגולי שמסמל את ניצחון היהודים אוהבי העם והארץ. במגילת אסתר המהפך התחולל גם בתאריך הזה. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי הוא חודש סיוון ב-23 בו, כף ג' בסיוון. ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים. ואז ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. זה יום סגולי רבותיי לביטול גזרות קשות על עם ישראל, תודה לאל. כמו אז, גם היום, אויבינו עלו לגדולה. אחרי הבחירות גידל נפתול את עבאס וישם אותו מעל כל השרים. על פיו יישק כל דבר, וכל שקל שנגבה כמס הולך ישר לעבאס. כמו אז גם היום, כף ג' בסיוון הפך ליום אסונה של ממשלת האחים המוסלמים, ולכל בני ישראל נהיה אור במושבותיו.